היום ה-30 ביולי 2015, אני מראיין את מר יצחק גורן במסגרת פרויקט תיעוד דור תש"ח, מראיין מיקי סגי. אחר הצהריים טובים. ערב טוב. נתחיל אולי ברקע שלך, איפה ומתי נולדת? אני נולדתי ב-1924, בפברואר 24, בעיר צ'רנוביץ, בוקובינה. ‫שאז זה היה רומניה, ‫ממשפחה של סוחרים. ‫היה להם חנות גדולה מאוד ‫של ממתקים, ‫ואבא היה נציג של רוב בתי החרושת ‫באירופה, כמו לין, טובלר ומאנר, ‫היה הנציג היחידי שלהם ברומניה. ‫זו משפחה... מסורה מאוד לעסק שלהם. לא היה להם הרבה זמן, היינו בסך הכל אחות ואנוכי. לא היה להם הרבה זמן בשבילנו, אבל אנחנו, איך אומרים, גדלנו, היה לנו מטפלת בבית. ואני הייתי, למדתי בבית ספר עממי, שם זה היה, מי שהיה צריך לעלות לגימנזיה, זה ארבע כיתות. אחרי ארבע כיתות אתה היית צריך לעשות מבחן לגימנסיה, היית מתקבל כן או לא. ברגע שאתה התקבלת, אז היה, למדת ארבע שנים, כל המקצועות, גם שפות, הכל מאוד מעניין. אם אני יודע משהו, זה עוד רק מהבית. אחרי ארבע שנים עברת מלכה בגרות קטנה כדי להתקבל להמשך הלימודים עוד ארבע שנים. אני עזבתי את רומניה אחרי שכבר נכנסתי לחלק העליון, הייתי כבר בכיתה השנייה, ובאמצע השנה עזבתי ועליתי ארצה. תוכל רק לספר על המצב המשפחתי, המשפחה, כמה ילדים, כמה... מצד אמא, היא נולדה בצ'כיה, אבל כל המשפחה בסופו של דבר היא התרכזה בווינה, משפחה גדולה, דתיים מאוד, ואמא למדה שם בית ספר למסחר, עברה אותו, היא גם אז, אחר כך עזרה לאבא שלי, ו... ‫כל ההתכתבויות יראה ‫בכל המפעלים באירופה. ‫אני הכרתי את המשפחה שם, ‫בסך הכול הייתי פעם אחת שם, ‫בביקור בתור נער, ‫בגיל תשע לקחו אותי, ‫אז הייתי עוד על הפספורט של אמא, ‫והנסיעה לשם, זה לא כמו היום, ‫זה לקח מעל 24 שעות ‫עד שהגענו לבינו. ‫שם הכרתי קצת, לא את כל האחים ‫ולא את כל האחיות, ‫משם חלק כבר היו, ‫חלק באמריקה, חלק עדיין בפולניה. ‫אבל היו לי שני דודים, ‫שהם, שניהם היו רופאים, ‫אחד רופא שיניים והשני רופא כללי. ‫איתם נוצרתי קשר. ‫לא יודע, זה כבר אחר כך ‫מתבטא בחלה בחיים שלי. ‫הקשר הזה. ‫המשפחה שלכם הייתה משפחה דתית? ‫בבית אצלנו כבר לא, ‫זאת אומרת, אמא מאוד שמרה על כשרות, ‫ואבא רק לחגים למעשה, ‫הם היו הולכים לבית הכנסת. ‫החנות הזאת הייתה כל החיים שלהם, ‫אפשר להגיד, מהבוקר עד 12 בלילה. ‫אבל אבא היה מתפלל, ‫אני זוכר שהוא היה מתפלל, ‫אני לא קיבלתי חינוך דתי. ‫החינוך לעברית קיבלתי כתוצאה מזה, ‫ולא היה משפחה ציונית. ‫זאת אומרת, לא ידעתי ‫מה זה בכלל ציונות. ‫כתוצאה מזה שלקחו לי מושא לעברית, ‫הוא למעשה החדיר בי את הגן ‫או את החיידק הזה, ‫מה שנקרא ארץ ישראל. ‫הוא היה מביא את הדבר לילדים, ‫והיה, כל פעם היה מחדש מביא לי אותו, ‫היינו קוראים והייתי נתלהבתי מאוד ‫מעצם החיים שם, שלא ידעתי, ‫זאת אומרת, בתוך עיתון אתה מתרשם ‫שהכול יפה וטוב, איך אומרים?
אבל זה נתן לי את הדחיפה לעלות ארצה. היה לי מלחמה קשה במשפחה, שנה וחצי עד שהצלחתי לשכנע אותם שיתנו לי לעלות. ומה, אני נקרא לעלות, צריך סרטיפיקט. ללימודים נתנו סרטיפיקטים, ואני קיבלתי, התוכנית הייתה ככה, זה כבר פה אחד הדודים שלי בארצות הברית, הוא אמר לי, תראה, תלמד בבית ספר חקלאי בארץ ותגמור אותו, אני אחר כך אעזור לך, תמשיך להיות אגרונום בקליפורניה. זאת הייתה התוכנית. ההתחלה הייתה טובה, זאת אומרת, באתי ארצה. רגע, אני רוצה להבין. איך הגיע לך הרעיון לעלות לארץ? אתה היית חלק מתנועת נוער? רק כתוצאה מהלימודים שלי בעברית, שהמורה הזה הגדיר לי את החיידק הזה, מה שנקרא. בבית לא ידעתי לפני זה, זאת אומרת, מה זה לא ידעתי? אבא שלי ב-34 נסע ליריד הראשון הזה, אז ידעתי שיש פלסטינה, הוא נסע לשם, הוא חזר עם התלהבות גדולה מארץ, אז זה כבר, איך אומרים, זה היה אולי התחלה. אבל להגיד לך שקיבלתי חינוך ציוני וזה, לא. לא הייתי שייך לאף חברת נוער, פשוט מנעו ממני את זה, זאת אומרת, לא היה מי שיכוון אותי לזה. עכשיו, למה בעצם אז אבא דאג שיהיה לך מורה לעברית? מה? מדוע אבא דאג שיהיה לך מורה לעברית? לא יודע. לא יודע. זה היה רעיון שלהם. כאילו היודע, לא נתנו לי שום הכשרה דתית, אז כנראה חשבו שלפחות לזה אני אקבל את זה. זה מוזר לי, איך אומרים, עד היום אפשר להגיד. ושזה הכל דברים שקורים בחיים, אתה לא יודע מה זה התחיל ואיך זה אחר כך נגמר. אני הרופא, המורה הזה היה פעם בשבוע, היה בא, מאוד שמחתי תמיד לראות אותי, והתחלנו קצת, דיברנו כמובן גרמנית, רוב הדיבורים, אבל קצת התחלנו כבר לדבר קצת בעברית. זה היה לימודים, אני בקושי עברתי את הבחינה, לא, כדי לעלות ארצה לקבל סרטיפיקט למקווה, הייתי צריך לעבור איזה בחינה בעברית. לא, אני עברתי אותה, אבל לדעת שלמדתי, לא ידעתי עברית. אז אני מבין שאתה בעצם עולה לבד לארץ? אני עליתי לבד לארצה, לא היה לי אף אחד בארץ. וגם לא באיזשהו ארגון. בית ספר חקלאי דרש שיש לנו אפוטרופוס שם. מצאו מישהו מקרובים, מתוך זה מצאו מישהו שהיה אפוטרופוס שלי, שהוא למעשה ייצג את ההורים כלפי בית הספר, ובכלל אחר כך, בדיבת, הצטרכתי, לא היה לי שום קשר איתו גם. אבל מה? כשהצטרכתי להתגייס לצבא הבריטי בלי האישור שלו, להיות ולא הייתי גיל 18, לא יכולתי זה. זה אפוטרופוס. הוא דאג כמובן שיהיה לי פנסיון עד שיכולתי להיכנס למקווה ישראל, ושהם לא קיבלו אותי בדיוק כשבאתי ארצה. הייתי שבועיים בתל אביב, ואחר כך באתי למקווה ישראל. עולם חדש, לא ידעתי מה שמצפה לי, לא ידעתי מה זה חקלאות. ידעתי קצת החקלאות שהיו לי דודים בסביבה או באזור בוקובינה, שהם היו מגדלים שטחים עצומים שם. זה היה הקשר שלי לקרקע, אפשר להגיד. איך התאקלמת פה בארץ? מבחינת שפה, מבחינת חברים, מבחינת... עכשיו ככה, הקבוצה, היה במקווה הכיתה שלי, כולם היו מחוץ לארץ. הם לא היו, אם אתה שצמוד לזה, היה כיתה גם של ילידי ארץ. הקשר בינינו היה בשנה הראשונה מאוד לא תקין, אפשר להגיד. הם היו שונים לגמרי מאיתנו, אנחנו ראינו אותם כקופים. אפשר להגיד, לא, זה לא מצחיק. הם היו כולם אנשים, בחורים, הרבה יותר מבוגרים מאיתנו. אנשים ענקים, מה שנקרא, חבר'ה צעירים, סברס.
והם היו מכל המושבות בארץ, הם באו ללמוד במקווה ישראל. עולם שלהם היה עולם אחר, זה לא היה עולם שאנחנו היינו רגילים. אבל היות והיינו קבוצה די מגובשת מההתחלה, מעולי רומניה, טרנסילבניה ומונטניה, אז אנחנו היינו צוות מגובש מאוד, שהזקנו יפה ממש לכל התעלולים שהם עשו לנו בהתחלה. זו הייתה שנה ראשונה קשה מאוד מבחינה זאת, גם מבחינה בריאותית. קיבלתי את כל המחלות שהיו בארץ, הייתי, אחרי חודשים הייתי חולה. אני הפסדתי בחודשיים הראשונים שם 20 קילו. זה היה במקווה ישראל, זה הפריע לי כמובן גם ללימודים בהתחלה, אבל התגברתי והתאקלמתי יפה מאוד, גם בשפה, לאט לאט, זה לא היה בבת אחת. הייתה כיתה רק של החבר'ה שלנו. החבר'ה הסברס בסוף קיבלו אתכם? הסברס, כן. אחר כך בכיתה ב' זה כבר היה משהו אחר. גם בעצם זה שאנחנו היינו, ארגנו שביתה ביחד, שיראה אוכל, לא היה מה לאכול. וזה היה, כי הם לא יוכלו לעשות את השביתה הזאת. ברגע שהם היו עושים שביתה, היו שולחים אותם הביתה. אותנו אי אפשר היה לשלוח הביתה. וקראוזה, מנהל מקווה ישראל, הכנו לו שיר מיוחד גם. אבל זה היה, איך אומרים, כיתה ב' כבר היינו מגובשים יחד, זה גם התחיל קצת להיות גם ביטחון, זה לא... זאת אומרת, זה כבר התחיל משהו אחר להיות, זה קשר אחר לגמרי היה. אתה בעצם הגעת לארץ בשנת 39, נכון? אני הגעתי אחרי פרוץ המלחמה. אני ראיתי, מלחמת העולם השנייה. כן. אוקיי. אנחנו, אני הספקתי לראות את כל הפליטים שברחו מפולניה, הם עברו דרך העיר שלנו. שיירות שלמות, ראינו גם את האווירונים שלהם שברחים משם. אבל אתה יודע מה, הם באו, נתנו להם, צ'רנוביץ הייתה עיר עם אוכלוסייה גדולה מאוד של יהודים, ומצבם היה פחות או יותר לא רע. אנחנו קיבלנו אותם יפה, זה היו גויים, זה לא היו יהודים, והם קיללו אותנו, עם כל זה, הם קיללו אותנו, עם זה שעזרנו להם, זה לא יומן, אני זוכר את זה למה? עד היום. לא יודע, זה היה בדם שלהם. אנחנו לא שמענו, בעיר שלי כמעט שלא היה הנושא הזה של האנטישמיות. מעט מאוד, אני לא הרגשתי את זה. וברגע שהם באו, זה היו שיירות גדולות, זה לא... כל הרחובות היו מלאים איתם, והיהודים נתנו להם לאכול ולשתות. קיבלו אותם יפה, בכל זאת שמענו את הקללות שלהם. זו פעם הראשונה שנתקלתי בנושא הזה. אני עזבתי, אני כמובן עזבתי, אבא שלי לקח אותי לבוקרשט, משם עליתי על האונייה ונסעתי ארצה. אתה זוכר איזו אונייה? טרנסילבניה. הייתה אונייה גדולה, יפה. רק עוד שאלה אחת לגבי רומניה, כן. איזה שפה דיברתם בבית? אנחנו, בשפת האם שלי זה גרמנית, גם בית ספר למדנו ברומנית, אבל אתה יודע, למדנו גם צרפתית וגם גרמנית בתוך בית הספר, זה כשפה נוספת, לא פה, לומדים אנגלית וערבית, שם זה היה צרפתית וגרמנית, זאת אומרת, זה היה זה, כמובן לטינית. זה, מה שפה אף פעם לא, איך אומרים, כשסיפרתי להם פה, הנושא הזה, בשבילם זה היה עולם אחר לגמרי. אני הדבקתי מהלטינית הזאת, אני מאוד אהבתי את הסיפורים היפים, איליאדה וכל הדברים האלה, זה רכשתי מהבית. זה פה לא הייתי מקבל את זה לעולם. שם היינו קוראים בלטינית, והיינו גם מבחנים בלטינית. זה היה משהו מיוחד שבאתי איתי. פה, אני רוצה להגיד לך, בארץ מעט מאוד קיבלתי במקווה ישראל בשנה וחצי הזאת מבחינת ידע, קצת חקלאית, חקלאות, גם כן לא. אם אני הסתכלתי אחורה, אני אתחל כך, אי אפשר היה להגיד שאני הייתי גומר את הבית ספר שיכולתי להיות חקלאי. זה לא. אבל מה? קיבלנו את היסודות.
הרגשנו מה זה אדמה, ומה זה ירקות, ומה זה פרות, ומה זה פרידות, וכל זה, זה, זהו. אז אתם במקווה ישראל בעיקר למדתם, עסקתם בחקלאות? תראה, עבדנו חצי יום וחצי יום למדנו. בחופש הגדול, אז המקומיים, הסבלס נסעו הביתה, אנחנו נשארנו, לא היה לנו לאן ללכת, נשארנו ועבדנו יום שלם בכל הענפים. הייתה איזו התארגנות צבאית, כלומר, הכנה, גדנה, אימונים בנשק, משהו כזה, שמירות, היה לכם דברים כאלה? זה נוסף, זה כבר היה, בהתחלה בכיתה א' זה לא היה. זאת אומרת, בכיתה א' כן היה, אני הייתי שבועיים במקווה, שם אותי בעמדה שאני אשמור על השומר שלא ירדם. ואני זוכר את זה עד היום, התמונה הזאת שהיינו באיזה מגדל, וזה היה במזבלה שם, במקווה על יד חולון, היה מזבלה כזאת עם פחים, זה הפח עצמה, והתנים היו מסתובבים, היו עושים רעש עם הפחים, ואנחנו לא ידענו, היה חושך כמובן. לא ידענו אם זה באים האנשים או זה. זה לא... השומר אמר, אל תרגע, אל תדאג, זה לא באים בני אדם. 39, אז היו המאורעות של הערבים. 30, זה היה סוף 39. אתם הרגשתם את המאורעות האלה? היה עוד... למשל, כשאנחנו רצינו ללכת ברגל לתל אביב, היינו צריכים לעבור ביהוד שם, היה, לא אסור היה ללכת לבד, גם לא התנגדו בכלל שנלך. זה סיפור אחר, שהיינו עובדים בלילה את הגדר והיינו הולכים לבקר את תל אביב. זה היה לא חוקי. כשתפסו אותנו פעם אחת, זה עלה לנו ביוקר. מה עשו לכם? אבל הלכנו קבוצה מאורגנת, שישה, שבעה הזה, הסבלס אף פעם לא הולכו איתנו, והלכנו עם ביטחון, לא ידענו מה זה, מה זה נקרא ארץ ישראל. אחר כך בכיתה ב' כבר התחילו לאט לאט להכניס אותנו גם לנושא ביטחון. ואז הכניס אותנו להגנה. רגע, הגיוס להגנה היה קולקטיבי של כל הקבוצה או כל אחד בנפרד? זה נפרד, כל אחד, אחד כביכול לא ידע מהשני. אתם נשבעתם להגנה? היה תהליך של השבעה? היה השבעה. גם לא ידענו מי שמשביע אותנו. למרות שאחר כך אנחנו ידענו מי הם הבוסים. אבל זה היה כבר בכיתה ב'. אז גם כן... עשו הפרדה וקצת יותר מבוגרים ויותר צעירים. זאת אומרת, היה זה. אנחנו בסך הכל, אפשר להגיד, אימון נשק כבד לא קיבלנו. היה בתחילה גם זה לא הרבה, הרבה פעמים עם אקדחים. פעם הראשונה בחיים שהחזקתי אקדח ביד. וזה עשינו בתוך המרתף ביקב במקווה ישראל. בגיל 80, הבן שלי עשה לי מסיבה שם. איפה? במקווה? במקווה ישראל. אל תשאל איזה הרגשה היה לי אז. זיכרונות וזמנים ההם. זה היה איך לא יהיה. קיבלנו במקווה ישראל את הזריקה הנכונה. המורים... היה לנו מורה אחד שנשארתי בקשר איתו שנים רבות עוד אחרי זה, דוקטור משיח. הוא היה אבא שלי שם. מה היה שמו המלא, אתה יודע, משיח? דוקטור משיח, אני לא זוכר, זה אני זוכר. הייתי באים אליו הביתה שהיה לנו בעיות, אבל לא היה לנו אבא ולא היה לנו אף אחד. היה לנו קשר איתו באופן מיוחד. קיבל אותנו, ערך אותנו. היינו מקבלים אצלו כוס תה עם איזה הוגה. זה במקווה זמנים ההם זה היה, אתה יודע, זה היה תקופה שהפסיקו, המלחמה פרצה בצרפת, והאליאנס הפסיקה לשלוח כסף, ורצו לסגור את בית הספר. היה להם ממש, היה תקופה שלא ידעו מה לעשות, לא היה לה, בית הספר בתמיכה, למרות שהוא קיבל את הכסף שלנו, אבל זה לא הכל. אז באמת הייתה גם הפסיקה,
המשלוח התפוזים לחוץ לארץ, כל זה ביחד גרם ל... תראה, זה מיקוויץ, זה איזה 3,000, 4,000 דונם שמאבדים את זה, וצריך לה... זה עולה, ואם אין מה לעשות עם התוצרת, ועוד יש לך תלמידים שאתה צריך לפרנס אותם. אבל עברו את המבחן הזה, לא יודע איך. כנראה שקיבלו בארץ כנראה תמיכה בסופו של דבר, ולא סגרו את בית הספר. היה מחסור בעקבות המלחמה, מלחמת העולם השנייה? היה, לא היה מה לאכול. היינו באים, אתה יודע, היינו מקבלים לחם עם קצת ריבה של מים, ובצהריים בקושי היה מה לאכול. לא היה, מי שהיה, היה לו קצת כסף, הייתה צרכניה שם, והיינו הולכים לפעמים לאכול איזה סנדוויץ' שם. זה. והיינו יוצאים מהעיר, היה לנו חבר אחד, אותו השם משפחה שלי. השם שלי זה לא היה גורן שם. שמי היה איגו גרין. ושמו השני של החבר זה היה בני גרין. הוא היה לו כסף, הוא היה מזמין אותנו לפעמים בתל אביב לארוחה. זה היה בשבילנו משהו יוצא דופן. עם בני גרין נשארתי בקשר גם. גם אחר כך, אם נגיע למלחמה, הקשר נשאר שם, חלה. זה... במקביל, באמת... במקווה ישראל, קיבלתי גם תפקידים, הנה, המורה לירקות, שהוא לימד גידול ירקות, היה רעיון, היה שם מעבדה, הכנתי לו מכל הגידולים שגידלנו, מההתחלה עד הסוף, ייבשתי אותם, סידרתי לי בנגריה פרס כזה, הייתי מייבש במקום הזה, איפה שהיה כל הציוד שלו, כל זה. זה עד היום אולי קיים הדבר הזה. הייתי מוכן לעזור, לתת. זה לא כולם היו ככה, היה לי גישה למורים מיוחדת. היה דוקטור ויניק או פרופסור ויניק בכימיה וזה, אנשים לא אהבו את המקצוע הזה. ואני מאוד הסתדרתי בנושא הזה, ואיך אומרים, הוא לקח אותי כעוזר. אתה יודע, לוקחים לפעמים תלמיד שיעזור בכל מיני דברים. אני נשאר לי עד היום מישראל, זה היה בשבילי. ההתחלה הטובה. מבחינה, התקבלתי ארצה. זה שסבלנו קצת מזה, אז זה היה המצב, ידענו, זה מלחמה, ידענו שבאירופה היה מצב יותר גרוע. באמת, מה קורה עם המשפחה באירופה? אז זהו. מה שקרה ברומניה, בסופו של דבר, נכנסו הרוסים לעיר שלנו, ואז אבא שלי היה קפיטליסט, כמובן שלקחו לו את כל החנות, את כל זה. הוא הצליח דווקא להסתדר, מבחינה זה שהוא הסתדר, הוא ידע להסתדר כאיש ארגון. הוא ארגן להם את המשלוחים שהגיעו לרכבת, הוא ידע להוציא אותם משם, לפזר אותם למחסנים. על זה כל זה לא עזר. בסופו של דבר שלחו אותם לסיביר, את האימא ואת אבא. היו שם עד אפשר להגיד, עד 67, 65, שחרושוב שחרר אותם. במהלך המלחמה היה קשר מכתבים? בשנים הראשונות לא. אז מה, הייתה בטח דאגה מאוד גדולה? לא ידענו כלום. בבית בינתיים הרוסים עזבו, הגרמנים, הרומנים השתלטו, והיה גטו בעיר שלנו, האחות שלי עם בעלה וכל המשפחה שהייתה שם, היו בגטו, וזה היה דווקא רחוב שלנו, שאני גרתי בו. אחר כך סיפרו לי את הסיפורים שבדירה שלנו, 7-8 משפחות היו בדירה, היה לנו דירה גדולה, שגרו בתוך הזה. אבא הכין שם, היה מזל. ‫הכין מתוך הידע משלוחים, ‫הוא הביא גם הביתה קצת קמח וסוכר, ‫זה ממש הציל אותם בגטו הזה, ‫לכמה משפחות הבודדות האלה. ‫אתה אבל בזמן המלחמה... ‫-ידעתי שהם בסיביר ההורים, ‫על הגטו לא ידעתי כלום ‫מה שקורה שם.
זה היה מצב, ובהתחלה לא היה קשר עם, עם סיביר. אחר כך נוצר קשר, קיבלתי דואר משם גלויה, שאיפה הם נמצאים, ואז אני מהצבא הבריטי שהייתי שולח להם כל שבוע חבילה של 2 קילו, מותר היה לשלוח קונזרבים, באישור של הקצין של היחידה, וזה הלך עם ביקורת וכך הלאה. מזה הם לא קיבלו כמעט כלום. כמעט כלום. אבל הרצון שלי היה לעזור להם, אתה יודע מה, אחר כך שהם הגיעו להנה, סיפרו לי מה עבר עליהם. אבא כתוצאה מזה שהוא נולד בכפר, הוא נולד, אבא שלי נולד בכפר, הוא לא היה עירוני. הוא למד בחדר שם, והוא, היה לו קשר לאדמה. זה שהוא ידע את הקשר הזה, אני לא משהו אותם, הביאו אותם לסיביר לאיזה איזה כפר שם, זרקו אותם כל אצל משפחה, שהגבל היה מגויס, האישה נשארה עם המשק, עם הילדים, ואבא תקף תפס את המושכות שם, שידע להוביל סוס. זה, כתוצאה מזה, העיקרה נתן להם פה ושמה, אבל בהתחלה לא היה להם כלום. ישבו על הארץ, על הביטון שם, לא היה מה לאכול. נתן להם את כמה תפוחי אדמה וקצת ליטר חלב, מזה הצליחו להתקיים. כל הקבוצה הזאת שעלה לאזור הזה, מהעיר שלנו, עוד משפחה אחת, ועם ההורים שלי נשארו בחיים. כל יתר לא נשארו בחיים. האחות? כולם מתו מרעב. מה? פשוט מאוד. אבל האחות שלך? האחות שלי נשארה בצ'רנוביץ. זה סיפור, כן, לא, אוקיי. לא רוצה לספר אותו. בסדר. זה לא היה... לא, אני רק שואל אם אתה בתקופה הזאת גם חרד למשפחה. גם איתם לא היה לי קשר. לא היה לי קשר בדואר איתם. אני אגיד יותר מאוחר, כן. אוקיי. עד מתי אתה נשאר במקווה ישראל? מה? עד איזו שנה אתה במקווה ישראל? אני עד מאי 45. זה היה בתקופה של הפעילות של הצבא האנגלי כלפי סוריה. לנו, אני לא הפסקתי את הלימודים באמצע. למה? באו, תראה, קודם כל, אני ידעתי, לא ידעתי אז עוד, לא ידעתי מה עם ההורים שלי, לא ידעתי מה המשפחה. כולנו רצינו לתרום, באו אלינו, זה לא היה רעיון שלנו. באו מהסוכנות היהודית ואמרו שמקימים יחידה מיוחדת. יחידה מיוחדת בחיל התותחנים, ואנחנו צריכים קבוצה מאורגנת שיכולה, הם מאמינים שאנחנו מסוגלים להקים את היחידה הזאת, זאת אומרת, חלק מהיחידה, זה לא אנלוגיה, זה היה התנדבות מצידנו. בצבא הבריטי. בצבא הבריטי. הגיוס לצבא הבריטי היה כתוצאה מזה, אנחנו כל הקבוצה, כל החדר שלנו, עוד מספר לא קטן של חברים, הצטרפו לקבוצה הזאת. המטרה אבל של הגיוס לצבא הבריטי זה היה להילחם בגרמנים. מה זה? המטרה של הגיוס לצבא נכון, הבריטי היה להילחם. נכון. אבל... אנחנו חשבנו שאנחנו באים נתאמן ואנחנו נוכלים לחזית. אבל במאי 45 כבר נגמרה המלחמה. מה? אתה אומר שהתגייסת במאי 45. המלחמה היא כבר בוודאי, בסיום. בוודאי, המלחמה הייתה כבר בזה. המצב הגרוע מאוד היה אז. אז רומל עמד לא רחוק מהגבולות שם, גבול מצרים, אלא מהן. זה לא היה... בואו, זה בהמשך אולי. אוקיי. אבל בארץ חיינו בפחד. אבל אנחנו לא חשבנו על זה בכלל. אנחנו שם, שאנחנו מתגייסים, מאמנים אותנו ואנחנו הולכים לחזית. אז חלק באמת מהגיוסים, החפרים הראשונים,
הם היו בצרפת, שם נפלו בשבי, אחר ביוון גם. אלה באמת נכנסו למלחמה כמו שצריך. האנשים שהתייחסו, החברים שהתגייסו ליחידות ההובלה, הם היו בחזית מהתחלה במדבר המערבי. מהמדבר המערבי אחר כך עלו לאיטליה. אנחנו נשארנו בארץ. גם היחידות של החיל הרגלים, הבאפסים, שלושת הגדודים בתחילה היו בארץ, היו שמירות עושים. טוב, עלינו, עשינו את המיטב שאנחנו יכולנו, זה להחליף את האנגלים. אותנו לא רצו לשלוח לחזית. לקח זמן רב עד שהקימו את הבריגדה הזאת, בסוף המלחמה אפשר להגיד. כן. אז איך אומרים? זה היה לטובה למדינת ישראל, מה שאנחנו התגייסנו. אנחנו קיבלנו אימון, זה היה בהתחלה נ"מ, נ"מ הראשון, במאי, עם כלי נשק אנטיקות, מלחמת העולם הראשונה. אחר כך קיבלנו ציוד מהצבא האיטלקי שהביאו תותחים של 20 מילימטר, ברדות איטלקיות. זה הקימו כמה, ה-First Palestine Light Tech, זה יחידה הנ"מ הישראלית. אנחנו שמרנו לרוב בארץ, אחר כך עברנו לקפריסין, שם שמרנו על שדה התעופה. זה לא היה חלום שלנו. אבל איך אומרים? כבר לא יכולת לצאת מזה. ה-First Palestine Light Tech הוקמה על ידי טובי ילידי הארץ. אתה יודע, אברהם יופי היה בתוך היחידה. הוא היה בהתחלה הסמל שלנו. אברהם יופי הידוע. הוא, שם הכניסו כוחות מבית ספר הריאלי ליחידה הזאת. היה, למדינה כנראה היה תוכניות שאנחנו לא ידענו. הם חשבו מה יהיה בעתיד, והם עשו את החישובים הנכונים שלהם. אותו דבר, הם גם היה בחיפה, היו תותחים, מה שנקרא, coastal defense, הגנה על החופים. אני רוצה להגיד לך, המדינה, אלה שנילאו את העניינים, והיה להם את הרעיון הזה לגייס אותנו ליחידה הזאת, לעולם לא היינו מגיעים לזה, הבריטים לא התלהבו מזה, אל תחשוב, שאנחנו נדע להפעיל נשק אחר, מה שחוץ מאת הרובה הזה. אותו דבר, הגנת החופים היו תותחים על חוף חיפה, הם הצליחו גם להטביע צוללת איטלקית אחת. אנחנו בסך הכל הורדנו אווירון אחד, אבל כשאתה מסתכל מה קרה אחר כך, כן, אנחנו היינו יחידה מאומנים, ואנחנו לא שכחנו מה שלימדו אותנו. אותו דבר גם אלה מהחוף. כשפרצה מלחמת השחרור, אני לא חושב שידעו איפה שאני גר. אני חושב במקרה, בוא, זה נכנס פה באמצע. רגע, בוא נעשה, נלך לפי הסדר. אנחנו בצבא הבריטי, תספר קצת את קורותיך בצבא הבריטי, איפה היית? איך אומרים, יש השלכות. אז נגיע להשלכות אחר כך. בקיצור, אנחנו ראינו שבזבזנו את השנים האלה. בצבא לא עשינו כלום. חוץ מזה שממש בסוף המלחמה גיסו את הגדודים. וגם אותנו תותחנים, והקימו את הבריגדה עם יחידות ההובלה וכל זה לבריגדה היהודית. עשו לנו טובה שנתנו להקים את הבריגדה. זה היה צריכים לעשות הרבה לפני זה. אמנם בזמן הקצר הזה נפלו מספיק אנשים גם ככה. אתה יודע, היחידה ההובלה אחת על הטובה על ידי הגרמנים בים התיכון. היו הרבה הרוגים, הרבה פצועים, וקצת נשארו בחיים. אני לא זוכר מה מספר היחידה הייתה. יחידה התובלה. הגדודים היו להם הרבה casualties, מה שנקרא.
הרוגים ופצועים בחזית הקטנה הזאת על הסניו. אבל זה הכשיר את הגדודים האלה. ואחר כך, מה שקרה במלחמת השחרור, זה היה כוח מאומן שידעו. אני אספר אחר כך. כן. אז זה היה, התוכנית הייתה טובה מאוד. אנחנו, אפשר להגיד, אני בזבזתי את השנים האלה. אבל כשהיית בבריגדה, איפה הייתם? לאן לקחו אתכם? מה? איפה הייתם? לאן לקחו אתכם? בבריגדה? כן. אנחנו קיבלנו חזית שלמה בלסניו, בעיקר בצפון איטליה. אנחנו עברנו מתותחים נ"מ לתותחי שדה. קיבלנו מהגרמנים או מיחידה אחרת גדוד שלם של תותחי שדה. היה לנו שלוש סוללות שם, הכל כמו גדוד רגיל. למדו מה זה גדוד תותחים. אני עברתי קורס משנים טכניים, אני לא הייתי על יד התותחים. אבל זה אנחנו היינו מכוונים את התותחים, מה שהיום, אותו דבר קורה היום. היום זה מחשבים, אנחנו עושים את זה בעיפרון וזה. זה הצ'ופר היחידי שהיה לנו, אחרי כל השנים האלה, שעוד היה לנו איזה מגע עם הצבא הגרמני, שכבר לא היה שווה כלום. אבל הבריגדה הזאת תרמה אחר כך, רגע, שנייה עם אחר כך, אתם נתקלתם בפליטים יהודים במהלך מה? נתקלתם בפליטים יהודים במהלך חכה, זה אחרי המלחמה נגמרה ב-46, במאי 46. חמש, כן. אני מדבר 46, אני השתחררתי. ב-45 נגמרה המלחמה, אתה יודע, ביום האחרון, עמדנו שיירה כבר, עזבנו את העמדות והיינו על כביש בולוניה. כל היחידה שלנו וגם יחידות אחרות. ביום האחרון הזה הצליחו הגרמנים לשלוח עוד שניים, שלושה אווירונים וזרקו על הנפלמים, אם אתה יודע מה זה. תוצאות דלק. דלק. שם נהרגו הרבה אנשים, לא משלנו דווקא. במקרה הזה אנחנו לא נפגענו. אבל היו יחידות בריטיות והודים שנפגעו קשה מאוד. ביום האחרון, למחרת כבר היה פסקת אש. אז זה משם היחידה הזאת, מזה נשארה בינתיים, היינו באיטליה, בצפון איטליה. זה היה פגישה הראשונה שלנו עם הפליטים שהגיעו לטרוויזיו. היה שם, הקימו את המחנה הגדול הראשון של הפליטים. שם אנחנו הלכנו לבקר אותם, לראות אותם. היחידות הצבאיות סיפקו למחנה הזה, עזרו להם הרבה בכל, בהלבשה, בסמיכות, באוכל, בדלק, בכל. זה בעיקר היחידה הזאת, היחידות התובלה, שהם היה להם אמצעים לקבל סחורה ולהביא סחורה ולכל זה. זה היה פגישה שלנו בזה. אתה יודע, למעשה האנגלים מנעו מאיתנו, אנחנו בהמשך, אנחנו עברנו את גרמניה מאיטליה, מנעו מאיתנו שאנחנו נגיע למחנות הריכוז. בכל זאת, בדרך לא יכולנו הרבה מה לעשות. זו שיירה שנוסעת ואי אפשר לעצור פה ושם. כמובן שאחר כך זה היה משהו אחר. אבל עצם זה שהיינו עוברים, ואנחנו עברנו על יד כמה מחנות כאלה, וראו את הסמל שלנו, הם, איך אומרים, עמדו על יד הגדרות עוד. זה לא היה אותם, הם לא היו בחופש. על יד הגדרות ראו אותנו. איזה הרגשה הייתה לנו ולהם. אבל בהמשך, אנחנו עברנו את כל גרמניה, התייהינו בבלגיה, בהולנד, שם למעשה לקחו לנו את התותחים, את כל זה לקחו לנו, נשארנו יחידה רק עם רכב, והיינו, התפקיד שלנו היה לשמור על האס-אסים, שהם מפרקים על החופים את המוקשים. זה היה התפקיד של היחידה שלנו. זהו.
ואז אנחנו... הייתה איזושהי הרגשת נקם בחיילי האס-אס? היה והיה. לא, איך אומרים, עד היום אפשר לדבר על הדברים האלה. אפשר לדבר. אבל הם, אתה יודע מה? הם ידעו את העבודה לעשות אותה יפה מאוד, כמו שיקס יודעים לעשות. הם גם היו מכונאים טובים, לנו לא היו מכונאים טובים כמו שלהם, הם דאגו לרכבים שלנו, זה כן. זה היה, אני לא יכול להגיד שהיה לי קשר ישיר אליהם, שאני היה, התפקיד שלי לא היה להיות ישר בשדה שם. משם אנחנו נסענו, אני כבר ידעתי איפה אחותי נמצאת, כבר היה לי קשר איתם, הם אחותי וגיסי, ברגע שהרוסים נכנסו לעיר שלנו, הם התגייסו לבריגדה הצ'כית. הגיס שלי ואחותי התגייסו לשם, כי תוצאה מזה הם הגיעו לצ'כיה. קיבלו שם בית חדש מאחד הגרמנים שם, הגיס שלי היה רופא והיא הייתה אחות. מבחינה זאת, היה לי קשר איתם ורציתי לראות אותם. כאישור מהצבא לא קיבלתי. אבל סידרו לי ניירות, איך אומרים, מזויפים או לא מזויפים. מפני שגם אז לא היו עדיין, הגבולות לא היו, לא הייתה את הביקורת הזאת. למרות שאנחנו עברנו את הצד האמריקאי, בצ'כיה זה כבר היה, נדמה לי, היו כבר הרוסים שם, אם אני לא טועה. ושם ביקרתי את אחותי. זה היה ביקור שלי, אחרי כל כך הרבה שנים, נפגשנו סוף סוף. מה אני אגיד לך, אני הגעתי שם, איך הגעתי לשם? בטרמפים הגעתי לשם. והגעתי לפראג, בפראג לקחתי את הרכבת, ידעתי לאן לנסוע אליהם. בלילה, בעשר בלילה אני מגיע, אסור היה לי לדבר גרמנית כמובן. הצ'כים שומע שפה גרמנית. אמצע הלילה הגעתי לעיר הזאת, עד שהדריכו אותי לבית שלי, באמצע הלילה דופק בדלת, בעשר בלילה הצלחו אותי. זהו. שאל לך מה זה היה, שאנחנו לא ידענו אף פעם בדיוק מה קורה איתם. ידענו על סיביר, ידענו ששם, איך אומרים, שמצב לא טוב. אבל בדיעבד, שאבא אחר כך חזרו להנה וסיפרו לנו, אבא היה, אתה יודע, סגן מנהל קולחוז בסוף. הוא ארגין שם את הקולחוז הזה. בנו להם בית שם. היו הרבה שנים שם. אבא שלי היה יהודי עם ביצים. הוא ידע להסתדר. גם ידע קודם, גם בבית ידע עם כל המפעלים האלה שהוא התעסק איתם. את האחות בעצם לפני המפגש לא ראית 10 שנים. אני נפגשתי איתה, מה זה, למה 10 שנים? מ-35 עד... מ-39. 39, סליחה. 39. אז 6 שנים. בהתחלה לא ידענו כלום. אחר כך נודע לנו כבר, אז היה קשר. זה תקופה, איך אומרים, אני סחבתי קיטבק מלא אוכל, לא ידעתי, חשבתי שאין להם מה לאכול שם. כל הדרך הזאת, בטרמפים מזה, יצחקו ממני. בסוף שהבאתי להם את הדברים האלה, שהם קיבלו שם כל מה שצריך. מהגרמנים עזבו את הכל שם. זה. הרבה זמן לא, אני למעשה יצאתי לחופש. טוב, לא אספר מה, עיר, איפה שאנחנו היינו בבלגיה, התקשרתי שם עם משפחה מקומית. הם החזיקו כל המלחמה, יהודי אוסטרי, במחבוא אצלהם. כתוצאה מזה הגעתי למשפחה הזאת, התקשרתי גם למשפחה הזאת, והקשר נשאר אפילו ארצה. אחת הבנות היו מוכנות לבוא אפילו ארצה. הם לא ידעו מה זה. לא נתתי להם. הם לא ידעו מה זה ישראל. אז זהו, משם יצאתי לחופש,
וכבר לא חזרתי ליחידה. שעד כל הדברים שלי נשארו ביחידה, באתי לחופש, כבר לא יחזיר אותנו. האנגלים כבר לא יחזיר אותנו, אלא... באת לחופש בארץ, אני מבין. ושחררו אותנו. מה אתה עושה אחרי השחר? השחררתי, לא היה לי בית, לא היה לי כלום. ובסופו של דבר, היות ורצינו להיות חקלאים, הרצל שלח אותנו, היינו קבוצה של ארבע אנשים, זה עוד לא ארגון יעל, זה לא שייך לארגון יעל. ארבע אנשים עם אגרונום הונגרי, שחשבנו, הוא תכנן שנגדל בשאר יישוב בקר, שנביא בקר מלבנון, מסוריה, ונגדל אותו לבשר בארץ. והאנשים אצלנו במרכז החקלאי צחקו מזה. לא האמינו, לא אז העסק התפרק. אנחנו היינו, כל הקבוצה הזאת הייתה בנהלל, בהכשרה. האגרונום ההונגרי נסע לאוסטרליה. אחר כך יודע שהקימו את חוות הבקר בזה. הרעיון שלו היה הרעיון בריא. המרעה הטבעי שם וכל זה, אז צחקו מזה. אני הגעתי לנהלל שם, הייתי במשפחה טובה מאוד שם, שנה ומשהו. משם נודע לי על ארגון יעל ומנחמיה, ונסעתי לשם לבקר אותם, לראות מה זה, מי זה. מה זה? הם כולם היו חיילים משוחררים מהבריגדה. הכל מיחידות אותו הובלה, זה לא היו יחידות לוחמה. אז בסופו של דבר התקבלתי שם כחבר, כמועמד, כחבר, והידע שלי בחקלות עזר לא מעט. הייתי בין החקלאים, רובם לא היו חקלאים בכלל, לא עברו אף פעם בית ספר חקלאים. אז היו שניים, שלושה אנשים, אני אחד מהם שידענו קצת. ועזרנו, הקמנו, גידלנו שם רגבניות ומלפפונים. איפה? ומנחמיה. כן. שם הכרתי גם את אשתי. ששמה? איזמה, לבנו. לבית? לבית אריה. משפחה ירושלמית עתיקה, סרדים. איך היא הגיעה למנחמיה? היא למעשה, היא באה לבקר את אחותה שהייתה בפלמח באשדות יעקב. והאחותה אמרה, תשמע, תסי לראות את החבר'ה במנחמי. היא באה לשם, בדיוק היא באה, אני הגעתי באוהל שם, עם עוד חבר אחד, היא באה דווקא הגיעה לאוהל שם. הייתה לילה אחת או שתיים שם, ואמרה, ראינו, הסתכלנו, זה אני אחליט, אני נוסע הביתה ונראה מה אני אחליט. אחרי שבוע ימים החליטה לבוא למנחמיה. ומשם אנחנו ביחד כל השנים עד היום. גם כן לא היה לקל. אני אגיד לך למה. היא הייתה בין הסברות הבודדות בקבוצה של הבחורות. וזה לא היה קל עם ההונגריות וכל החבר'ה האלה, זה היה עולם אחר לגמרי. אבל מה, התגברנו על זה. התחתנו, והתחילו הבעיות. הכרזת האומות המאוחדות, היה... רגע, יפה... שנייה אחת, 46... כשאתה משתחרר מהצבא הבריטי, אתה איכשהו חוזר גם להיות פעיל בהגנה? מה? אתה חוזר להיות גם פעיל בהגנה? לא. לא, אתה התנתקת. זה לא, איך אומרים? אני לא חיפשתי את זה וגם לא חיפשו אותנו. כן. אבל ב-46 היו פה הרבה אירועים בארץ, במאבק של המחתרות, בבריטים. תראה, כשאנחנו השתחררנו,
מהצבא הבריטי עדיין לא הייתה עלייה שלה, או לעולים מזה, לא הייתה עלייה בכלל. לא הייתה עלייה, זה היה שמח בארץ, עם הכלניות. לא, אז לא היה עדיין שום עלייה. אם הייתה עלייה, היא הייתה מאוד, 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 מאודים קטנים מאוד, אבל הם שמרו שלא היה, לא הועטה. כן. אני שואל אבל, המאבק של המחתרות בבריטים, היו הרבה אירועים. רגע, חכה. אוקיי. אנחנו אחרי הייתי שנה בנהלל, שם גרתי בבית, כל הבית היה הביטחון. הם כמובן לא הכירו אותי, הם לא יודעים מי אני ומה אני, לסמוך עליי, לא לסמוך עליי. שמו לי איזה פינה בתוך הבית, שאני לא יודע הרבה מה שנעשה. גרתי שם עד שהבן הגדול, אני כבר ניהלתי אותו שיחות וכל דברי שאמר, בוא, תבוא איתי, תגור איתי בבית האימון, שלא כמו בבית בתוך בילון שם באיזה פינה. הוא היה בהגנה, הוא היה מה שנקרא איש מוקשים, מה שנקרא, הוא היה אחראי על כל האזור הזה מבחינת המיקוש, הנושא הזה היה בידיים שלו. כל הבית אימון הזה היה חומר נפץ אחד אחד גדול. כל המיטה שלו ושלי היה מלא מלמטה. אתה יודע, השם שלו, הבן שלי הוא על שמו. מה היה שמו? עמוס, עמוס פיין. עמוס פיין נערך בפעולה במגידו, בכיבוש משטרת מגידו. אני נפגשתי איתו שם לפני הפעולה. אני הייתי שם עם ארבע תותחים, הייתי שם. ואנחנו הצלחנו עם התותחים להיכנס, לא יומן עד היום. בגזים האלה, של תותחים האלה, האלטי זכים, חדרו לתוך המבצר הזה. איזה מבצר? הטייגר, הטייגר הבריטי שם, המשטרת מגידו שקיים עד היום, זה בית שם בית סוהר היום. אז זה היה תפוס על ידי העיראקים והערבים, ורצו לכבוש את זה. רגע, אתה מדבר כבר על המלחמה. כן, טוב. אז רגע, בוא נלך רגע צעד צעד, שנייה. בוא נלך הרברס, מנחמיה. כן. אנחנו במנחמיה. אנחנו פעולות לילה יוצאים החוצה וזה, הולכים לעשות אימונים, כבר מתכוננים, לא יודע מה שיהיה. יש התקפה, פרצה מלחמה, והעליון הערבי רוצה לכבוש את קיבוץ גשר. והם שמה, המשטרה שלהם הייתה קרובה מאוד לזה, לקיבוץ. כל האזור שלח תגבורת לשמה. גם אני נשלחתי מהתגבורת, למרות שלא הייתי איש חיר, אבל נשק ידעתי להחזיק. קיבלתי פיקוד על עמדה והחזקנו ממש נגד כל ההתקפה הגדולה הזאת. כשההתקפה נדחתה והעסק נעשה שקט, אמרו לי, אתה יכול לחזור למנחמיה. בדרך זה הכל הלכנו ברגל, ממנחמיה לגשר, היה ברגל. בדרך פתאום אני רואה שבא איזו קבוצה של חיילים ולבושים עם בגדי צבא עם איזה תותח. מה זה תותח? היה להם הליקון 20 מילימטר שצרי. אני הכרתי את התותח הזה. אני רואה מי זה שם, שאלתי, פרנק, מה אתה עושה פה? אני באתי לעזור לקיבוץ גשר. נו, באת בזמן. בקיצור, כתוצאה מהמפגש הזה, ידעו שגורן נמצא במנחמיה. אני ב-15 למאי, עוד לפני זה קיבלתי פקודה ישירה לבוא מיד לתל אביב. רגע, רק שנייה, אני רוצה עוד רגע קודם, שנחזור לחפתת בנובמבר. איפה היית ביום הזה, ב-47? ביום ההכרזה של האומות המאוחדות. הייתי בבית, במנחמיה.
ואחרי זה הייתי במנחמיה, ואנחנו הלכנו לאשדות יעקב, שם עשו שמחה גדולה, ויפה ירקוני ועוד כמה זמרות היו שם, והיה שמח. זהו. אבל השמחה נגמרה מהר מאוד. ושהלגיון הערבי ישב לנו על הזנף שם, זה היה ממש, אשדות יעקב והלגיון זה זה. אני שם עוד הספקתי, לפני שקראו לי, לפני ה-15 בניה, לא היה עוד חקלאות שם. אני עבדתי שם עם זוג פרידות, קצרתי את החציר. הלגיון, העמדה של הלגיון היה מעל הראש שלי, לקחו, כיתה שלמה שמרה עליי, בזמן שאני עבדתי שם. זהו, ואחרי זה קיבלתי ב-15 במאי, הייתי כבר בתל אביב. בלי רכב, לא באו לקחת אותי. אז היית כבר נשוי? מה? היית כבר נשוי. נשוי, אשתי היה בהיריון גבוה. הבן שלי נולד בזמן הקרבות, הוא נולד ב-26 ליוני. אני לא הייתי בבית. אבל מה, ארגון יעל היה מאורגן, המנשים שם, דאגו לאשתי, עשו ברית מילה, אני לא הייתי שם. מה שנודע לי, שמישהו, איזו אישה שם מנהלל, עמדה לכביש והודיעה, תודיעו לי, יצחק גרין, שיש לו בן. זה הגיע אליי, איך אומרים, זה עבר מאחד לשני עד שזה הגיע אליי. מכיוון שלא הייתי שם הרבה זמן אחרי זה. אז נקראת לתל אביב? בוא נחזור ל-15 במאי, כן. ואני מגיע לתל אביב. כן. ושם יש לשכת גיוס, ושואלים אותי מי אתה, מה אתה? אמרתי, תראו, אני קיבלתי צו, כמעט צו, קיבלתי קריאה שאני אבוא לתל אביב לגיוס לתוצחנים. רשמו אותי, אמרו לי, תלך, תיסע לפרדס חץ, שם המחנה של התוצחנים הראשון. נסעתי לשם, לא קיבלתי ציוט, לא בטחו אותי, לא יודע, לא דיסקיות, שום דבר. עוד לא היה צבא. לך לשם. באתי לשם, הכרתי את רוב האנשים שהיו שם. מהצבא הבריטי? מה? מהצבא הבריטי הכרת? מהצבא הבריטי. אין, לא היו ישראלים קטנטנים. כן. הדבר הראשון שעשיתי זה פירקנו אונייה בלילה. עם מרגמות 120 וארבעת התותחים האלה הראשונים לנפוליאונצ'יקס האלה עם התחמושת שלהם והבאנו את זה למחנה. התקופה הייתה שדגניה הייתה מותקפת על ידי הסורים. דגניה, קיבוץ דגניה, קבוצת דגניה. והיה סכנה גדולה, הלוא חלק מהקיבוצים שם עזבו. דגניה עמדה, החליטה שהיא תעמוד בזה. אבל במוסדות היו משוכנים שהם בסוף סוף דבר יקנו. בקיצור, במחנה היו כמה, החבר שלי הכי טוב היה עוד ממקווה ישראל, בני גרין. ועוד אחד, וקראו לנו שם למפקדה, אמרו לי, אתם מחר בבוקר יוצאים עם התותחים הראשונים לדיאניות, לאזור שם. אמרנו, מה זה תותחים? כן. אמרו לנו, אתם מחר בבוקר יוצאים. שאלתי אותם, עם מה אנחנו יוצאים? שיוצאים עם התותחים, ארבעת התותחים האלה שהרדתם מאוד, נהיה עם התחמושת, אין לתותחים, לא כוונות, אין להם שום דבר. אתם צריכים לתת עם זה. אמרתי, רכב יש? אין רכב. אני יצאתי לכביש עם עוד שני חבר'ה, ירדנו ארבע מסעיות לתוך המחנה, למסנו את כל הדברים, הציוד, מה שהיה לנו, וקיבלנו עוד שני רכבים קטנים,
ואנחנו אודרופ לבבוקר, כבר בבוקר יצאנו עם הזה. יצא בני גרין, אני, חיים שורר, עשו אותנו למפקדים כבר, נו. מפקדים שלא באנו קורס קצינים. תיסו, תיסו קודם ליבניין, שם תקבלו פקודות מה לעשות. הגענו ליבניין, הקבלת פנים הראשונה היה רק אם הפציצו את השערה שלנו. ברוך השם, יצאנו בשלום, אנחנו עם הברנגן שלנו, היה לנו שני ברנים, ירינו עליהם, נו. כמובן שלא הורדנו אותם. אבל נכנסנו למפקדה שם, חיים שורר. הוא היה המפקד של היחידה, בני היה הסגן שלו, אני הייתי מפקד, מה שנקרא, על יד התותחים. אמרו לנו, תעלו מהר לפוריה, משם תתחילו לירות על הסורים. עלינו וירינו ושחררנו את גניאת. עם תותחים, היה לנו מזל שהיה לי רב סמל מהצבא הבריטי, בחור שידע, עמד על יד התותחים גם בשדה. הוא הכיר את הנושא הזה, הצוות לא היה מאומן, זה אנשים סתם, לקחו אותם, לא יודע מאיפה. ממש, אנשים לא מחיל התותחנים. הצוות, הפיקוד היה מהתותחנים. וירו, איך כיוונו, עם המצפן כיוונתי את התותחים. וירינו, והמצור, שחררנו את גניאל. זהו. מה היה אחרי זה? הנהגים האלה של הרכב שהרדת אותם מהכביש, דרך אגב, זה עד היום, פעם באו לשאול אותי באמת אם היה לכם שלשול שם. באו לשאול אותי פה, איזה, לא יודע, שם זה איפה? נכון. היה, לא, מהאוכל שאכלנו שם, כולם היו חולים. הנהגים האלה לקחו את הרכבים וברחו, נסעו הביתה. ואני נשארתי, אנחנו נשארנו שם עם התותחים, בלי נהגים ובלי רכב, עד שכמובן התארגן העסק בצבא, והגיעו את הרכבים, ואז כבר התפרק הסוללה הזאת. ארבע תותחים לעתים רחוקות ירו. היו קבוצות, שני תותחים, זה היה טוב. אבל שם הצלחנו, בלילה עוד. הלילה הקודם עוד ירדתי עם תותח אחד יותר נמוך להגיע לטווח יותר ארוך שם. אבל זה הכל בלוף היה, אני לא יודע אם אנחנו פגענו בהם או לא, הם ברחו פשוט. נקודה. איך ידעתם לראות, איך לפגוע? כאילו, היה לכם נקודות ידעו, או שראיתם אותם? לא, ראו את הצבא הסורי שם, הם לא ידעו שיש תותח. התחילו לראות הפגזים הנוסעו בתחתונים. אחר כך נפגשו עם קצין סורי שהיה שם, הוא אומר, זה היה הלם בשבילהם. הם נסוגו לגמרי מהאזור שם. אז זהו, זה אנשים, אמנם היו מאומנים מצבא בריטי, היה להם מושג מזה. את התותחים לא הכרנו, הכוונות לא ידענו, לא קיבלנו. עבדנו איתם כמו, איך אומרים? כל אחד לפי האינטואיציה שלו. וזה עבד. גם בהמשך, זה לא היה הרבה יותר טוב. כוונות לעתים אחר כך, יותר מאוחר קיבלנו את הכוונות, אז זה גם כן לא מי יודע מה היה. אבל התותחים האלה, המסכנים האלה, עזרו פה ושם, עשו עבודה טובה. לא הכל הלך, לא הכל הצליח. לא יכול להגיד לך שבכל המקומות שאני הייתי לבד, בסוף עשו אותי לבד מפקד על היחידה. שני תותחים, פעם שני ארבעה תותחים, שהכל הצליח, גם אנחנו לא היינו הילדה מאומנים. גם אנחנו כקצינים. אבל מה? עשינו הכל מה שיכולנו בעזרת השם. זהו, זה הצד הצבאי, אני עוד השתתפתי
בכיבוש אילת. הייתי מפקד יחידה בחירה, שלחו אותי לשם עם ארבע תותחים, לא תותחים האלה, תותחים אחרים, כבר יותר טובים היו. כביכול, במידה והפריגטה הבריטית תפתח באש עלינו, אנחנו נצטרך לענות להם. כמובן שהם לא פתחו באש, ואנחנו לא ירינו. אבל זאת הייתה הפעולה האחרונה שלי במלחמת השחרור. אני לא רציתי להישאר בצבא. היה לי כבר משק. והייתי צריך לבוא אשתי לבד עם הילדים וכל זה. אל תשאל מה שהיה פה, איך אשתי? מי שהיה גיבור זה היא. אני לא הייתי גיבור, היא הייתה גיבורה. שהיא ידעה להסתדר פה שאני הייתי אחר כך היה המשך שהשתחררתי בעורמה. לא רצו לשחרר אותי, נקודה. אז הלכתי לחופש חקלאי, והחופש החקלאי לא חזרתי יותר לצבא. קראו לי ואמרתי, רבותיי, אני את שלי עשיתי. נתנו לי, יש לי משק, אני לא יכול להיות בצבא קבע. לא רוצה להיות. זה לא יעזור לך, אומרים לי, זה לא יעזור לך, אבל אני לא נשארתי, לא חתמתי. אתה חושב שעזבו אותי? באו אליי להנה, לאביגדור, המפקדים הגבוהים מהתקהל של המפקדת הזה. אני צריך להקים את גדוד המילואים הראשון. נו. אמרתי, השתגעתם אני. אני עם המשק שלי יהיה כל הזמן קשור ל... אני לא רוצה להיות. לא רוצה להיות. זה לא עבר, לא עזר. והקמתי את הגדוד הזה. מפקד הגדוד ישב בתל אביב. היה לו קשרים טובים בזה. אני הייתי מפקד הגדוד. זה, הנה הקמתי את הגדוד הזה. זהו. בין דגניה לאילת היו עוד קרבות בדרך. תראה, במלחמת השחרור השתדפתי זה לא היה זה המקום היחידי. כן. הייתי בסג'רה, הייתי בשאר יישוב. שם אני בלילה לא יכול לישון שאני מתעורר על מה שהיה שם. אתה יודע, אתה מביאים אותך באמצע הלילה, באתי עם שני תותחים שם, תל עזזיה, זה היום גבעה מעל שער יישוב, לא יודע איך קוראים לזה בעברית היום. לוקחים אותי באמצע הלילה, אני עולה למעלה, הגבעה הזאת מופגזת באופן מתמיד 24 שעות. יש שם מחלקה, אני לא יכולתי להגיע בלילה למפקד המחלקה, וביום גם כן לא. הוא עם אנשים שלו שם, החזיקו את החזית שם למעלה. אתה יודע מה זה נקרא החזית? לא שקי חול, זה הכל אבנים. אתה לא יכול להתחפר, שום דבר. שטח פתוח, פגז שנופל קרוב, הורג אנשים, הורג את הציוד. אני יריתי בלי לראות לאן שאני רואה, נקודה, ואני לא אשכח את זה, לעולם. ולא עזרתי, הגבעה נכבשה. ואני יריתי את עצמי אחראי לזה. אנחנו פינינו את כל הפצועים, מה שיכולנו. המפקד המחלקה מת, לא יודע מי זה, לא הכרתי אותו, לא הגעתי אליו. אני חי עם זה עד היום. חיים זה עד היום. היו לי הצלחות. שלחו אותי לאברהם יופי מכל קבילאווה, גדוד 13, ישב שם על המבצר הישן הזה. באתי לשם עם שני תותחים, איש לא ידע איך להגיע לשם. אני במקרה ידעתי, הכרתי את האזור הזה. בלילה הגעתי למעלה.
אמרתי לחבר'ה, תדעו לכם, אם אתם לא מתחפרים, גם כשטח צלעי, תעשו מה שאתם יכולים. תדעו לכם, ההיררכים יפגיז אותנו, אמרו לנו. הם בוקר יבואו, אור השמש יבואו ויפגיז אותנו. אנשים עשו במיטב יכולתם. גם אני וגם העוזר שלי, אנחנו ניסינו להתחפר כמה ש... אור הבוקר הם הופיעו והפציצו את, את הגבעה. אפשר... גלות 13 היה בתוך בתוך המבצר בפנים, והם לא היו שם בסכנה. העיקר לא נפגע אף אחד, כתוצאה מזה הדליקו לי שם שתי רכבים, זה כן. התותחים לא נפגעו. אני בעמדה, במקום שאני הייתי, העץ היה לנו על עץ שם, איפה עמדה שאני הייתי, היה לי שם סטנגן, אם אתה יודע עוד מה זה. היה מחורר לגמרי. המעיל שלי היה מחורר לגמרי. איך אנחנו יצאנו מזה, אני לא יודע. מה שאני עשיתי שם, זה דבר אחד. נודע לי שקיבוץ גשר נמצא במצור על ידי, על ידי הצבא העיראקי. העיראקי נמצא על, על הגמל. הכרתי את האזור הזה, הייתי שם, אני מכיר את האזור הזה, ידעתי איפה הגמל וידעתי איפה הקיבוץ. אני לפי המפה, לקחתי את המפה, עשיתי במיטב יכולתי לכוון את האש שלי על, על האזור הזה. לא נודע, אני גריתי שני פגזים בסך הכל, ושפחדתי שאני אפגע עוד באנשים שלנו. נודע לי אחר כך, זה כתוב אחר כך בספר היסטוריה, ששני הפגזים האלה נחתו בתוך הריכוז הרכב של העיראקים. והם ברחו משם, שחררו את הקיבוץ מהמעצור. זאת עובדה. איש לא מכחיש את זה. אבל זה, אני לא ראיתי את זה. זה היה... מה... זה ידעת בדיעבד, אחרי המלחמה בעצם. ודאי. לא ידעתי, אחר כך זה נודע לי רק. שאלף אנחנו, הייתי בסדרה. הייתי צריך לעזור ליחידה שם לגבוס את זה כבר ערבים מעל זה. יריתי בלילה, לא יודע לאן שיריתי. רציתי לשאול אותך, תיארת מקודם תיאור די קשה של הקרבות, של הפצועים, של ההרוגים. איזו מלחמה שהיו בה הרבה מאוד הרוגים. איך הייתה האווירה אצלכם בקרב הלוחמים בכל זמן המלחמה? תראה, אנחנו לא, בדרך כלל לא היינו במגע ישירות עם, עם החיל הרגלים בחזית, בעמדות שלהם. אנחנו תמיד היינו מאחורה. אם נפגענו או משהו, זה יכול היה להיות רק מלמעלה. זה. אז במקום היחידי הזה, בתל הזזיית הזה, אנחנו סחבנו את הפצועים בלילה, סחבנו אותם למטה, מי שיכולנו. היינו שלושה אנשים, הייתי קשר ועוזר ואני, מה שנשארו, המפקד נהרג, רוב האנשים נהרגו שם. מה שעזרנו, זה מה שיכולנו לעשות. וזה, ואתה יודע מה, אני לא הייתי איש קרב, מגע עם, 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 עם הצבא. וזה היה, אפשר להגיד, המקום הראשון. זה לא היה המקום הראשון, אבל אחד המקומות שאני חולם על זה בלילה. אבל איך ממשיכים אחר כך, אחרי דבר כזה, איך ממשיכים? אין ברירה. ברירה. לא היה אז הלם קרב בכל הסיפורים האלה. היה לי מקרב, אולי הוא היה, אולי התגברתי אליו, בלי טיפולים, בלי זה. לא יודע. אתה יודע, צבא גלגן לישראל לא ידע מה זה תותחים. מפקדים לא ידעו מה לעשות איתם, מה להגיד להם. אני אצפה לך רק ציבור, כי הפעולה בג'נין, רצו לכבוש את ג'נין. מקלף, הגיבור הגדול הזה, היה אחראי על הפעולה הזאת, עם גדוד 13 נמלי, או גדוד אחר, אני לא זוכר כבר.
הכניס את האנשים מסביב לג'ינים בעל ההרים שם. אותי הביאו עם ארבעה תותחים, שאלתי אותו, מה התפקיד שלי, תגיד לי. תמיד את התותחים באיזשהו מקום, אם יהיה צורך, נתקשר אליך. קודם כל לא התקשרו אליי, גם לא הייתי יודע, יורים על עיר, לא יורים על עיר. תותחים לא מתאימים ללירות על עיר, אלא אם כן אתה רוצה להרוג אזרחים. שם ידוע מה הפעולה הזאת, כמה אנשים שם נהרגו, כמה אנשים נפצעו, רק לא היה להם מים ולא לאכול ולא מה לשתות בחום הזה מסביב לעיר. תכנון גרוע, ולי לא אמרו כלום. אני רק יושב עם ארבעת אזרחים, אין לי קשר עם אף אחד, אני רק פתאום רואה שבורחים, עוברים אל הדן, חיילים, שואל אותם, מה קרה? אנחנו בורחים, עוזבים את ג'נין ואנחנו עוזבים את זה. ולי לא אמרי כלום, יכולתי להישאר שם גם זה. כמובן, נמאסתי את התותחים ויצאתי משם בשלום. רק לראות דוגמה. איך היה הקשר עם זה. לא היה. אתה באת, שאלת, מה אתה רוצה? איזה מקום אתה רוצה שזה נראה עליו? ותשמע, נגיד לך, חיי. עצם זה שהעמידו אנשים שם על הגיבה הזאת, בלי שום אפשרות להתגונן בכלל. בתוך הזה, לא ימצא כל אחד שם, של עמדות. לא אשכח את זה. הקיבוץ שם, אני כבר לא זוכר, דן או דפנה, הם אחר כך אמרו שאתם התותחנים לא עזרתם לנו. אמרתי, נכון, אני מודה בזה. הוצאתי את כל התחמושת ולא עשיתי כלום. זהו, זה בקיצור, אני לא רוצה להגיד עוד מקומות, אני כבר לא יכול לזה. כן. עשינו את עבודה במיטב יכולתי. רציתי לשאול אותך עוד משהו, הרי זה הקמת מדינת ישראל והמלחמה זה רגע ככה מאוד היסטורי בתולדות העם היהודי. אתם הרגשתם את זה בשדה הקרב? כלומר, חשבתם על זה שהנה אנחנו בעצם מקימים את המדינה שלנו? לא חשבנו על זה בכלל. זה לא היה בכלל. אנחנו עשינו את העבודה שלנו כמו שצריך, כמו שיכולנו לעשות, לעזור במצב הגרוע שאנחנו היינו. אנחנו לא, אני לא מרגיש את עצמי שאני, מי יודע מה, אז אומר לי, הדוקטור שלי בזה אומר שהוא ראה אותי משחרר דגניות. סיפרתי לו על זה, אז אל תגיד לי את זה. זה לא, איך אומרים, זה היה מובן מאליו שאנחנו הולכים לעשות את זה, מה שאנחנו יכולים, עם מה שהיה לנו זה. זה לא צבא מאורגן היה עם יחידות תותחנים מאומנות ועם אנשים מאומנים ועם אמצעים זה. אחר כך כן התותחנים, החבר'ה הוותיקים שנשארו בצבא, ונשארו די הרבה, גם הרבה שלא היו צריכים להישאר, אבל הם נשארו. הם הקימו את חיל התותחנים. אין מה לדבר. אבל זה הכוח של מלחמת זה ההשקעה מלחמת הזאת שאנחנו עשינו 5 שנים בצבא הבריטי, אנחנו לא דרשנו שום תמורה. אבל המדינה הייתה צריכה לדאוג ליצחק גורן, שחוזר מהצבא הבריטי, ואין לו בית ואין לו כלום, אז בסופו של דבר שלחו אותי לנהלל. יופי, גם זה טוב. היה לי בית שם. אבל לא פנסיה, מישהו מהחיילים שלנו קיבל פנסיה? החיילים האלה שנהרגו שם, המשפחות קיבלו משהו? לא. זה, אתה יודע מה שאמרו לנו, בצדק. עשיתם כסף שם. איפה? וזה נכון. יש אנשים שם שעשו כסף מהצבא הישראלי. ידעו לעשות כסף, זה שוק שחור שם, עם מטבע זר, עם זהב. עשו כסף, אנחנו ידענו את זה. אבל זה לא כולם היו. מה זה שם? איפה שם? בצרפת, בבלגיה, בהולנד, בין הגבולות, היו מעבירים כסף ועשו כל מיני את זה. אתה מדבר על הצבא הבריטי. אז שמעו בארץ את זה. אז חשבו שכל הבריגדה מתעסקת עם זהב וכסף. חיי. זה עוד הכל, זה עוד, זה חרה לנו העסק הזה.
למרות שאתה יודע, היה לי חבר מהיחידה, מהוותיקים, מיחידה, הוא אמר לי, בוא, אין לך בית, אין לך כלום. אני אדאג לך, מה זה תדאג לי? אני אשלח אותך להשתלמות רואי חשבון, אני יודע, בהסתדרות, אתה הכניס אותי להסתדרות, הייתי חבר הסתדרות מ-45, מ-46, פנקס אדום. מה תראה, אני לא באתי לנה, לא באתי ארצה בשביל להיות מנהל חשבונות. יש לי חלום שלי, אני רוצה להגשים אותו, והגשמתי אותו. בכוחות עצמך. תשאל אחר כך, מנחמיה זה היה, בהתחלה עוד היה זהב, אחר כך, הלו אנשים נשארו שם בפגזות של אני עזבתי כבר, עוד לא היו הפגזות, אבל היו הפגזות על מנחמיה, פינו את המשפחות לנעלה לכפר יהושע, ואשתי בהיריון הגבוה שם, זה פינו אותם. אני לא הייתי כבר שם. לא זה. אבל מה, מבחינה זאת, אישה, אני לא יכול להגיד, אשתי עזרו לה, אני לא הייתי שם. הדבר שפגע בי מאוד, זה היה התקופה שהייתי עוד מגויס, ואז בארגון יעל דרשו מהחברים מהצבא, קיבלנו כבר משכורת, שאנחנו נכניס את המשכורת לקופה של הארגון, ושאנחנו מחזיקים את המשפחות שלכם פה. אמרתי, בסדר גמור. אבל אתה יודע, אפשר להגיד שקבוצה של 10 אנשים, 10 אנשים, חברים ותיקים של הארגון, ממייסדי הארגון, עזבו את הארגון כתוצאה מזה, שלא היו מוכנים, נשים שלהם, נשים, אני אומר, זה נשים, שלא הסכימו על זה, וזה, אתה יודע, זה היה בשבילי איזה משהו לא דופק פה. אבל אלה שנשארנו, ועשינו את העבודה שלנו כוותיקים, והקמנו את המושב הזה. גם כן, זו הייתה מלחמה, אתה יודע, קודם כל היינו צריכים לעלות במנחמיה בכלל, שמה. אחר כך עזרנו, הורידו אותנו להנה. פה הורידו קבוצה של הגברים, הורידו את רוב הגברים להנה, הגענו פה באוהלים, והתחלנו להקים את הבתים. הייתה מלחמה על הבתים, לא רצו לתת לנו את הבתים שאנחנו רצינו לבנות אותם. רצו לתת לנו בלוקונים, מה שבנו ביתר היישובים. אנחנו לא הסכמנו. קיבלנו בסוף, עם העבודה עצמית שלנו, ביום העבודה נמוך מאוד, קיבלנו, עשינו רצפות, אנחנו יושבים פה על הרצפה הזאת שאני יצקתי אותה. אבל זה על עמודים, ולא על הארץ. כמו שכבר ברבוק וטודיו ראינו שהם אנשים מטיילים על הבלטות. זה היה הישג של האנשים שלנו, שאנחנו ידענו. אני למדתי ספסנות באשדות יעקב אחרי הצבא, ידעתי מה זה. אנחנו נלחמנו על זה, לא היה ברזל, ישנו אצל הרצל במשרד שתי לילות שם. קיבלנו ברזל ומלחמה על זה, ופירקנו בשדה תעופה חצור, את הלבנים שם, המבנים שהיה הזה, ובאנו אותם לנו, בנינו את הקירות, חלק קירות מזה. אבל זו הייתה קבוצה מגובשת, אלה שנשארו, הצטרפו אלינו. כמה מהפלמ"ח הצטרפו גם מהעולים החדשים, חלק בחורים טובים שהם גם כן עזרו לנו בהקמת המושב, ואין מה לציין. היום אני החייל האחרון. אני הייתי הכי צעיר תמיד. זה נכון היה. אני כדי להתגייס הייתי צריך אישור של האפיטרופוס. לא רצו לקבל אותי, בגיל 17.5 לא רצו לקבל אותי בצבא. ועמדתי על זה וקיבלתי, הם לקחו אותי. והיחידה הייתה מן הילד, תקופה ארוכה, זאת אומרת, הילד, הצעיר. זהו, אז זה הזה. עכשיו פה במושב אני רוצה להגיד לך,
הארגון, בהתחלה ניהל את הארגון, הוותיקים הוותיקים שגם הרעיון שלהם היה זה. מה? והם ניהלו אותו. הרעיון שלהם היה מה? מה? מה היה הרעיון שלהם? הרעיון שלהם נקים מושב בארץ ישראל היה שלהם. אני לא הייתי אז באיטליה ולא במדבר המערבי איתם ביחד. אני הצטרפתי למחמיה כמחלת התכנים וקיבלו אותי כמובן. הרעיון שלהם היה רעיון נפלא וטוב. הבעיה שבמשך הזמן שכחו את הרעיונות הטובים. הם היו נוחים כשהיה נוח, כשלא היה שזה. אז אני פה, אני יושב פה פגוע מוותיקים המושב. למה? לפני שהשתלטו פה על מכסות היישוב בתקופה מסוימת, השתלטו על המכסות של האגודה. אבל פעם המכסות זה היה של האגודה, קדוש קדושים. גורן יצחק בשנת 74, אחרי 25 שנה כרפתן, החליט שהוא מחסל את הרפת. אין לי המשך, הבן שלי לא רוצה להיות במושב, מושב בלי בן המשך, בלי ממשך, אין, לא יכול להקים רפת. הקמתי פה רפת למופת. במת החליבה שהקמתי אותה בידיים שלי עם אשתי, יציקות בטון, הכל שלי, תפסנות שלי, הכל. יום אחד החלטתי ומחרתי את הפרות. מסרתי לאגודה אז 200 אלף ליטר חלב. מכסה, זה היה הרבה אז. כשהייתה חלוקה של המניות תנובה, שכחו את יצחק גורן. שם אותה בשורה עם אנשים שבחיים שלהם לא ידעו מה זה פיטמה. וזה פגע בי מאוד. מאוד פגע בי. כל הפוליטרוקים, אני קורא להם פוליטרוקים, שתמיד אמרו, עזרדת, כל הדברים האלה, חוקי תנועת המושבים שעמדו לאנשים על הנשמה שלא יעשו דברים בניגוד לזה, אלה היו הגנבים הכי גדולים. וזה, אני לא שוכח את זה, לקבר אני אקח את זה איתי. זה לא הגיע לי. אתה יודע, אני למושב הזה, גם שאחרי אחרי שאני מכרתי את הרפת, אחרי חודש ימים הייתי בעבודה, בחוץ. קיבלתי את הפיקוד במועצה האזורית בטוב על הביטחון, ניהלתי אותו במשך 10 שנים, מאפס. הקמתי עסק לתפארת שבאו למנות מכל הארץ איך מנהלים עסק. עזבתי את זה ובאתי הביתה. ובאתי הביתה והייתי שנה שלמה מרכז משק. לא הסתדרתי עם החבר'ה הצעירים. אני לא מבין חוכמות. לא מבין חוכמות. אם סוגרים איזשהו דבר, מחליטים איזשהו דבר, החלטנו כולנו, לא יצחק גורן החליט על זה. והאשימו אותי אחר כך בדברים לא נכונים. כתוצאה מזה עזבתי את העבודה אחרי שנה. המחשבה שלנו, זה לא היה רק הכל מטריאליזם. זה לא אומר שאני הייתי, איך אומרים, איש שרק עם זה, לפי המאו, ספר מאו. זה, אני שניתי את זה, את הדבר האימייל, שלמשל החליטו שלמושבניק אסור לעשות את זה, ואסור לעשות את זה, ואסור לעשות את כל הדברים האלה. מאוד לא אהבתי את זה. החופש היה צריך לתת לכולם. אבל מה? אני לא יודע עם כולם, אבל אני את הדברים האלה, אני לקחתי אותם, אני אהבתי את העבודה שאני עושה אותה. כשחזרתי אחרי 10 שנים במועצה ועזבתי את הריכוז משק, אני חזרתי ישר לשדה. אז החתן שלי החליט שהוא רוצה להקים ענף הגפן. לא היה מושג מזה,
גם לי, למרות שבמקווה ישראל עבדתי קצת עם המזמירה שם בכרם, אבל לא יכולתי לדעת שאני ידן בכרם. מה שטוב שקיבלנו הדרכה מאחד החברים שידע את המקצוע. ואני למדתי מהר מאוד, איך אומרים, היות והייתי חקלאי מכבר זה, ואני עזרתי פה, עזרתי לו להקים את ה10 דונם הראשונים, גם המשכתי הלאה. כבר היה לי ניסיון ולימדתי אותם איך צריך לנהל עסק, איך לגדל עסק, הם לא היו חקלאים. החתן שלי הוא קיבוצניק היה, הוא לא ידע מה זה מושב. וזה כמובן גרם להרבה ויכוחים, אבל נעזוב את זה. העיקר שאני, איך אומרים, אני נהניתי לצאת בבוקר לכרם עם המזמירה, נאמר מסידנו מזמירות פיומנטיות שלי, לא יכול כל הזמן לעבוד עם זה. וגזמנו ככה עם פועל אחד, לימדתי אותו איך לעשות את זה, אני בעצמי עוד למדתי גם כן, והכנסתי את הענף הזה למשק. עם עזרה של הילדים שלהם, שהם עזרו גם כן. הם היום עומדים לזה שאני הייתי, לימדתי אותם, לימדתי אותם משמעת עבודה, כל האחריות וכל הדברים האלה, אבל אני אהבתי את זה. גם היום אני הייתי מסוגל, הייתי עושה עוד הרבה דברים. היום הידיים שלי, לצערי הרב, לא יכול לספוק כבר פעם מסמר, שהייתי תפסן סוג א', אבל אני אהבתי את זה, עשיתי את זה הכל מתוך, אני אוהב, אני רואה צמח שהוא לא מקבל מספיק מים, אני יודע את זה, אני מרגיש את זה. זה לא כל אחד יודע עד היום. יש חקלאים טובים במדינת ישראל, ואני מעריך אותם. למה? גורן יצחק לעולם לא היה חייב אגורה אחת לאגודת ישראל או למקום אחר. למה? אני עבדתי לפעמים 24 שעות ביום גם כן. היה לי הורים בסיביר שהייתי שולח להם חבילות, שכל חבילה הייתה עולה $250. ואני הייתי צריך להרוויח את זה, לא היה מישהו אחר שישלח להם. אחר כך, יותר מאוחר, האחים מארצות הברית עזרו לי בזה. אבל זה, לא סבלו את זה, ואני לא הייתי גיבור, לא הייתי שרירים, לא זה, הכל היה הרצון שלי. ואני עשיתי את זה, גידלתי משפחה לתפארת. כמה ילדים? יש לי 3 ילדים, שתי בנות ובן. הבן הוא מהנדס, תפקיד רציני. הבת הקטנה היא מאוד חרוצה, היא עובדת באיזשהו מקום, מרוויחה בכבוד, יש לה משפחה נפלאה עם דתיים, היא לא הייתה דתייה מהבית, היא דתיים. יש לי שם 4 נינים, והיא עוזרת לי הרבה. היא בין היחידות. הבת שלי פה לא עוזרת לי כלום. רציתי לשאול אותך, איך היית מאפיין את הדור שלכם, את דור תש"ח? איך היית מאפיין אותו? איזה דור? את דור תש"ח. הדור שלנו. כן. אתה חושב שהוא דור מיוחד? טוב, אני לא יכול להגיד לך שהדור כולו היה כזה. מתוך האנשים שאני הכרתי, אלה החברים שלי ממקווה ישראל, כמעט כולם, הלכו דווקא לכיוון החקלאות, או בקיבוצים או במושבים, זה. קבוצה טובה הייתה, אנשים טובים. גם הסברס ביניהם, פה הגיע במשך התחלת השנה, הגיע דווקא סברה אחת מהקבוצה שלי, שהוא אחר כך היה פה מנהל הצרכניה. הוא היה באותה כיתה, באותה גובה, כן? אבל הוא גמר את מקווה ישראל, אני לא גמרתי. והוא בא להנה לא להיות דווקא חקלאי, הוא רוצה להיות פקיד. אבל הוא בא לחקלאות, הוא היה פה. אז הדור שלי, שאני הכרתי, שהייתי איתם במגע,
הם לפי דעתי עשו עבודה טובה מאוד. עכשיו בצבא אני רוצה להגיד לך שהיו דווקא מהחיילים, היו אנשים טובים ממש, כולם, איך אומרים, לא היה צורך, לא היה צורך לעשות עונשים ודברים, הכל היה הלך בשכנוע וברוח טובה. ועד היום, אתה יודע, אני נפגש עוד, יש עוד קצת שחיים גם כן, נפגשים, זוכרים את גורן יצחק. יחידה שאני הייתי עוזב אותה, החיילים היו בוכים. הייתי אבא קשה מאוד. דרשתי מהם הכל מה שצריך, אבל קיבלו את כל מה שהם צריכים. היו הרבה בעיות, זה המשפחה, עם הורים זקנים, עם כל מיני בעיות. גורן טיפל בכל הדברים האלה, בלי חוכמה. יעזר להם כמה שיכולתי, הייתי אבא. ויחידה שעזבתי אותה, הם ידעו, לא ידעו את מי הם מקבלים. אז ככה שאני רוצה להגיד לך, קיבלתי קבוצה של עולים חדשים, זה היה התפקיד האחרון שלי באימון יחידה. כל הקבוצה היה מיוצאי המחנות. שהם שהופעתי בפעם הראשונה לפניהם, אני הרגשתי שהם שונאים אותי. הם חשבו שעומד איזה אס-אס שהולך לתת להם פקודות. איך אני הצלחתי עם היחידה הזאת להביא אותם לרמת אימון יוצאת מהכלל, ושברגע שהם הרגישו שזה אני לא גסטאפו, הם נתנו את כל הנשמה שלהם, ועזבתי אותם, כמובן מסרתי אותם למפקד אחר אחר כך, אבל זה היה אחד, איך אומרים, הנהניתי שהצלחתי לשכנע את האנשים האלה שבארץ אין פה גסטאפו ואין פה איזה, ואין פה אס-אס. זה נתן לי סיפור גדול. זהו, אני חושב שמספיק כן. נתתי. אז מר יצחק גורן. לא יודע אם זה ייתן לי מישהו משהו, אני לא יודע, לא משנה. לי זה לא משנה. מר יצחק גורן, אני רוצה להודות לך מאוד על הרעיון שהענקת לנו, אז תודה רבה.